משחקי מילים למתחילים. חולם. כתבה ריקי זקן. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. אוטו, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. רובוט, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. טוב, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. שור, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. ראש, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. אור, זו המילה. טוב מאוד. מצאנו מילה ועוד מילה, כעת נסו מההתחלה. יחד כולם לומדים חולם. כתבה ריקי זקן. חולם מלא עולה, נקודת אור מגלה. חולם מלא וחולם חסר, קוראים אותו הדבר. לקרוא מילים עם חולם זה נהדר. אור, בור, גול, דור. הולך, בוא, זוחל. חו, חול, טוב, יום, כוכב, לא, מורה, נוף, סוף,
עוף. פותח. צומח. קוץ. ראש. שור. תוף. חולם מלא וחולם חסר, קוראים אותו הדבר. לקרוא מילים עם חולם זה נהדר. החולם, תרגול קריאה, כתבה ריקי זקן. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר. קוראים אותו הדבר. נמצא חולם במילים. מתחילים. בראשון לציון, ברחוב השיפון, גר לו אדון ססון, ביתו בקומה שלוש. אדון ססון, היום שמח, אצבעות מותח. במעלית יורד, יוצא אל הרחוב, צועד הלוך ושוב. אומר שלום לשושנה, לשמעון וגם לחנה. אדון ססון עוצר במרכול, קונה פירות גם ירקות, וחוזר לביתו לאכול. אתם קוראים נפלא. קוראים נפלא. החולם, תרגול קריאה, כתבה ריקי זקן. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר. קוראים אותו הדבר. נמצא חולם במילים. מתחילים. בבוקר אורי שותה שוקו, אבא חותך לו ירקות. עגבניות בצל סגול, מלפפון. שוחט מעט לימון, אורי אומר בתיאבון. לקרוא מילים עם חולם, כל אחד יכול, נקרא יחד בקול.
אורי ואורית אוספים מטבעות מכל מיני ארצות. יש להם מטבעות מלונדון, הודו ומרוקו. והאוסף שלהם גדול. הם שומרים עליו טוב בתוך קופסה וצבע צהוב. כל מי שרוצה יכול לבוא לראות את אוסף המטבעות הגדול. כל הכבוד. לקרוא מילים עם חולם זה נפלא. כעת נתחיל מההתחלה.